אמן אמן סרה, נוכחת כי הצדק עמו, כן אמן סלה, אדוני לא הקשיח ליבו ים. שמר על עשרת הדיברות, דניאל לא צורר ולא מורות, נשוד את דין האחרית, שלא חקוק בלוחות הברית, זה לא הוגן סרה. סבלנות שר לי עכשיו, לא, גם הוציא זרע, לבת עלה לא נאסר עליו, אחרי מות לצום ביום כיפור, לשנות את סוף הסיפור. דקי ככה חפץ ליבך, אך יש המון לא בשליטתך. איסטבא לגינה קיש קיש קריה, אין מקומו בגן עדן. גם רחב שחברה כזונה יסחורה, השיח תפל כמו תבן. אין בכלל שאלה, זיכרונו לקללה, האם שכחת שהשאור ייגמר? לעפר מתראה ביער, גורלכם נחתם כבר באלוהות, אדם היא הלחם המבול. הצועה, מהו הדבר? ברחל בתך קטנה, תרד ותרצח את המה. מחילה, נכנס יין יוצא סוד, דבר של מה בכך? סרה אמרי לי כי את לא ידעת, לא יעשה במקומנו על אף צערנו, לא לבשר לצעירה לפני הבכורה, חפצתי כולי שלא תאכלי מפריטה טוב ורע, ולחשוב שהיית לי מורה, אני לא צריכה את חמלתך, עברייך הבל הבלים, איני ידע בחזקתך, טיפשה הייתי להאמין כי אתם אהבתם לרחם כמוכם, זה מה שאמרתי כוס אמכם. אם השעון לא ייגמר אז השמיים תללה, צאתכם לשלום מלאכי חבלה, מה ששנוא עליך לא תעשה לחבריך, צפצפתם ירשתם תושבי הגיהנום, אמרה לאמור ממלאך גורי. היא? וכיצד זאת גילתה? בואי הביתה. לא. אנחנו כבר קרובים, סברים ארנן. ראי אותם, הם כולם בין הפטיש לסדן. אל תעמדי בשעת נפש, יעלה בדעתך שגבירתך גיס חמישי. אדם לא זה אישי. מגוחך, למה להסתיר שכמותי את מלאה?